לוחם או לוחמת משוחררים, תושבי נתניה והסביבה, התוכנית הזאת היא במיוחד בשבילכם. תוכנית גב ללוחם הינה תוכנית ללוחמים ולוחמות משוחררים המעוניינים ברכישת כישורי חיים אמיתיים. מה זה אומר? בתוכנית תקבלו עשרות תכנים מגוונים בנושאים שונים כמו עולם האוניברסיטאות והתעסוקה, הכוונה תעסוקתית, ניהול אישי, חינוך פיננסי, יזמות ועוד. והכל בשבילכם ולמענכם, בלי שום אינטרס. אז אם אתם מרגישים שיש לכם המון מוטיבציה וכל מה שאתם צריכים הוא רק דחיפה קטנה, השאירו פרטים. יש לכם עוד שאלות? הנה כמה תשובות מהקורס האחרון. כן, יש הרבה כלים פרקטיים שמקבלים בגב ללוחם, התנהלות כלכלית. הכנת קורות חיים. אני מנהל את הכסף שלי סוף סוף אחרי שבחיים לא עשיתי את זה. איך להתנהל למול רעיון עבודה. המון כלים פרקטיים. אבל הייתי ממליץ לכל אחד לבוא. מי שמתלבט וכאילו אין לו תוכניות ברורות לעתיד, מה כאילו? מי שצייר, כן. הראו לי מגוון רחב של דעות, אנשים. בעצם פתחו לי את הראש למגוון רחב של אפשרויות שלא הכרתי לפני זה.